איזה סיפור שואה אתם מכירים? האם ייתכן שסיפור השואה שרובנו מכירים מבוסס בעיקר על ההתנסות של גברים? האם הסיפור ההיסטורי של השואה כולל גם סיפורים על הריונות, על הפלות, על אונס, על היפרדות אלימה מילדים, ועל הטראומה הנמשכת שאלו הביאו על נשים? ברוב המקרים סיפור השואה לא כולל את ההיבטים האלו. למה? משום שסיפור השואה הגדול, כפי שהוצב לאורך השנים, הוא סיפור שעיוור למגדר. התפיסה המקובלת היא שהמין והמגדר של הקורבנות לא היו רלוונטיים למדיניות ההשמדה בתקופת השואה. שהרי הפתרון הסופי היה רצח עם מוחלט, נשים, גברים וילדים יהודים. זיכרונות פרטיים, בייחוד כאלה של נשים, נחשבו לדבר שהשתיקה יפה לו, או שאין בו עניין לציבור. בשנות ה-80 של המאה ה-20 חל שינוי בתפיסת החוויה של הנשים בשואה. השינוי נולד בזכות עבודות של חוקרות פמיניסטיות שהתעקשו להבין את החיים של הנשים בתקופה הזאת. המחקרים החדשניים של החוקרות עוסקים במפגש שבין נשים, מגדר ושואה, והם מציגים נקודות מבט אחרות. הם מתמקדים בראיית העולם הנאצית שכוונה כנגד נשים יהודיות, בהשתקמות שלהן לאחר המלחמה ובהשפעה שלה על הדורות הבאים. לפי המחקרים האלו, מה שהפך את החוויה הנשית בשואה לייחודית, היו החינוך ותהליכי החברות שקיבלו נשים לפני המלחמה, ששמו דגש על המראה החיצוני שלהן ועל התפקידים שלהן כאימהות וכעקרות בית. גם לפיזיולוגיה הנשית הייתה השפעה מכריעה. היחס של החברה אל נשים יהודיות גרם להם לעבור הקלות כפויות, ניסויים בעיקורים ואונס. החוקרת פסקל בוס מציעה שהמגדר משפיע על הדרך שבה אנחנו זוכרים אירועים דומים. ולמעשה, גברים ונשים מספרים וכותבים על התנסויות דומות בשואה בדרכים שונות. למשל, ידוע שהרזון הקיצוני והמצב הפיזי הקשה של האסירים היוו סכנת מוות גם לנשים וגם לגברים. אבל הנשים נטו לעסוק בהם יותר מהגברים, והן הזכירו אותם יותר בזיכרונות שלהן. וגם כשעסקו ברזון הקשה, הן לא דיברו רק על הקושי הפיזי שנלווה לו, אלא הן הדגישו את החוויה שלהן מכך שהן הפסיקו להיות נשים. החזה שלהן הידלדל, הן איבדו לחלוטין את קו המתאר של הגוף הנשי, והן התאבלו על המחזור הנשי שפסק ועל השיער שגולח מדי כמה שבועות. מבט מודע למגדר ביצירות שנעשו בתקופת השואה ומיד לאחריה מחזק את הטענות האלה. האומניות השתמשו בעבודות שלהן בסמלים מרכזיים של אומנות השואה, בדיוק כמו האומנים הגברים. הטלאי הצהוב, גדרות התיל, פסי הרכבת והערובות, דמות המוזלמן והצעקה. והן גם תיארו התנסויות משותפות לגברים ולנשים, כמו הרדיפות, הכלייה בגטאות, המסעות למזרח, הטרור במחנות, האכזריות של הגרמנים, הרעב והבדידות. אבל מה שמעניין הוא שלצד הסימבוליקה הידועה הזאת, ביצירות שלהן יש עיסוק מתמיד בהתנסות הנשית. טיפוח סביבת המחיה ועיסוק בהיגיינה, תפירה והכנת מזון, אובדן המראה הנשי, פגיעה מינית, סולידריות בין נשים והנושא הגדול מכולם, האימהות, שכולל גם תיאורי הריון, לידה, עיקור כפוי, טיפול בילדים ורצח אימהות וילדים. כל היצירות שראינו עכשיו נעשו בתקופת השואה ומיד לאחריה, כשזיכרון האירועים היה עדיין טרי, חד וברור. ביחידות הבאות נתמקד ביצירות מאוחרות יותר שעוסקות בחוויה הנשית בשואה, שיצרו אומניות שחלק מהן פועלות עד היום, ניצולות, בנות לניצולות וגם אומניות יהודיות שאין להן קשר ישיר לשואה. למרות הדמיון בנושאים שבהם עסקו האומניות שפעלו בתקופת השואה, לנושאים שבהם עוסקות האומניות העכשוויות, יש כמה הבדלים ביניהם. אחד ההבדלים הוא המוטיבציה לתיאור החוויה הנשית. ביצירות המוקדמות, אלה שנוצרו בתקופת השואה או בסמוך לה, המוטיבציה ליצירה הייתה ברוב המקרים מתן העדות. והתוכן של היצירות משקף את החיים בשואה ואת המוסכמות החברתיות של האופן שבו נשים היו אמורות להציג את עצמן. לעומת זאת, היצירות העכשוויות מושפעות מתודעה פמיניסטית שפרצה וחלחלה מאוחר יותר. בשיעור הזה נתבונן יחד ביצירות אומנות של נשים שעוסקות בשואה. נקודת המבט המודעת למגדר תאפשר לנו לחשוב מחדש על ההיסטוריה המוכרת של השואה, ותדגים
כיצד האומניות מחדירות את ההיסטוריה אל תוך הזיכרון הקולקטיבי.